בחודש מרץ התקיים השבוע הלאומי במדע שבמסגרתו הוכתרו הזוכים בתחרות מדענים ומפתחים צעירים בישראל לשנת 2019. 54 מדענים ומדעניות צעירים השתתפו בתחרות הזו והם ייצגו 39 פרויקטים. ולמנף את עצמם, לחקור באמת נושא שמעניין אותך, לשים את הפן האישי שלך, לקחת גם חלק מרכזי יותר בחברה הישראלית. מיוחד על שם נועם קנפו ליצירתיות. מדוע כמעט פיתחת מעניין?